רואים על הפנים שלו, כי הרבם היה אתאיסט גדול. הרבם היה אתאיסט גדול, מצד האמת כולם אתאיסטים, כי אף אחד לא מבין מה זה הבורא, אז כולם כופרים הבורא, אבל הרבם היה הכופר הגדול ביותר, לא הכופר הגדול ביותר, לא ניתן לו את הקרדיט שהוא גדול ביותר, אבל היה כופר גדול, למה? כי בספר מורה נבוכים, הרבם מתעסק בחקירות, חקירה כזאת, חקירה כזאת, וכל החקירות שלו היו בשכל, כי הרבם עבד אלילים. למה הרבם עבד אלילים? כי הרמב״ם בספר מורה נבוכים ניסה להוכיח בשכל שהבורא קיים. זאת אומרת, שכאשר הרמב״ם, ונניח שהוא חשב שהוא הצליח להוכיח, רבי נחמן התחייב שלא רק שאי אפשר להוכיח שהבורא קיים, אלא שאם תנסה להוכיח תגלה שהוא לא קיים. כי הבורא הוא בכלל נגד השכל, איך אתה יכול להוכיח שהוא קיים ובכלל הוא נגד השכל? ובזה כמובן נכללים כל החוכמולוגים שחושבים שיש להם הוכחה שהבורא קיים. תכף נסביר את העניין. כי הרמב״ם חשב, וזה לא דווקא הוא, זה כל שאר החכמים שהולכים בדרכו, שמנסים להוכיח שהבורא קיים. הוא חשב שהוא הוכיח בשכל שהבורא קיים, והוא חשב שהוא הצליח להוכיח בשכל שהבורא קיים. זה מה שהוא עשה בספר מורה נבוכים. וזה אומר שכאשר הרמב״ם חשב שהבורא קיים, למי הוא התכוון? הוא התכוון לאותו בורא שהוא הצליח להוכיח בשכל שהוא קיים. זאת אומרת שהוא עבד אלילים. כי הבורא האמיתי הוא בכלל לא קשור לשכל שלך. הבורא האמיתי הוא קיומו לא תלוי בשכל שלך. מה אתה חושב שהבורא תלוי בשכל שלך? מה, ואם השכל שלך מחר ישתנה, אז הבורא לא יהיה קיים? כמה טיפשות, כמה טיפש צריך להיות בן אדם כדי לחשוב שהבורא קיים בזכות הוכחה לוגית שלו, או שהוא יוכיח שהבורא קיים. כי אם אתה מוכיח שהבורא קיים, אז קיומו של הבורא הוא לא אינסופי. כי קיומו הוא אפשרי המציאות, כי קיומו תלוי בשכל שלך בכלל. והרמב״ם בעצם, כמו רבים וטובים אחרים, דיינו כמו כולם, כולם, הכוונה כולם, כולל כולם, היה אתאיסט. למה אתאיסט? כי הוא האמין, כי הוא לא ידע את הבורא, הוא לא ידע מה זה, הוא אמר, אי אפשר לדעת את הבורא, אילו ידעתי ודיב, כי באמת הוא לא ידע, כי זה אותו בחינה, כי הרמב״ם אמר, אילו ידעתי ודיב, אי אפשר לדעת אותו. כי הרמב״ם משתמש בשכל שלו, ומאחר שהרמב״ם משתמש בשכל שלו, אז היו שתי טעויות, אחד, שהוא אמר אילו ידעתי ודיב, ולכן אני לא יכול לדעת אותו, כי השכל שלי מצומצם, אני לא יכול לדעת אותו, בדיוק אותה טעות שטעה משה, שאמר לא ירים ידיים בחז, הוא ירים ידיים, מה אתה מרים ידיים? תילחם, תגיד לקדוש ברוך הוא, אני מוכן למות ולראות אותך, מה אתה ישר מסוג בחור, מה אתה מפחד? כנס קדימה. במסירות נפש, אז מה הם אמרו לך לתבוא אצלי לראש השנה? תבוא. אמרו, הקדוש ברוך הוא אומר לך, אל תראו אותי. תגיד לו, לא, אני כן רוצה לראות אותך, מה הבעיה? אני מוכן למות כדי לראות אותך. אבל הרמב״ם שואה בבחינה שהוא לא ידע להשתמש מעל השכל שלו, לכן הוא גם כן כתב את המורה נבוכים, והוא ניסה להוכיח שהבורא קיים בשכל שלו, ורבי נחמן התלוצץ מהספר הזה. רבי נחמן אמר, אתה באמת חושב שהבורא זה משהו שכלי? שהבורא בשכל המטופש שלך, אתה באמת חושב שאתה יכול להגיד מה זה הבורא? הבורא זה בכלל משהו אחר לגמרי, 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 לגמרי. כל זמן שאין לאדם את השכל הנקנה, את השכל שמעל השכל, הוא בכלל לא מבין מה זה הבורא. מה לך ולבורא? מה בכלל אתה מבין מה זה הבורא? הרי אין לך בכלל את השכל הנקנה, אתה לא מבין מה זה הבורא. וכל מי שחושב, כל מי שאומר, כל מי שאומר שהבורא ברא את העולם, הוא גם אתאיסט, כי אילו ידעתיו והיטיב, רבי נחמן אומר שיש חמישה דברים שנבדל מדעו ומדענו, חמישה דברים. ורק, עכשיו, זה נכון שבפרספקטיבה מסוימת כולם מאמינים בבורא, וגם בתוך הכפירות נמצא בכלל השבחים של הבורא, והבורא נמצא בסרה כתרא דמסעבותא, ולכן כאשר אני אומר שכולם אתאיסטים, אני בעצם בא לומר שכולם בבחינה מסוימת אתאיסטים, כי מצד שני גם אתאיסטים בבחינה מסוימת הם מאמינים. כולם מקושרים לשורשם בצורה כזו או אחרת, אבל מצד האמת, כולם הם אתאיסטים, כולם כופרים. והרעיון הוא לגבי הנושא של המקום והזמן, כי כל זמן שהאדם חווה מקום וזמן, כל זמן שהוא אומר ימינה ושמאלה, עדיין אין לו את השכל של הבורא, שהוא נמצא בפרספקטיבה של האין מקום. למרות שמצד האמת, הבורא הוא הרבה יותר מעל האין מקום. הבורא זה לא אין מקום. אצל הבורא יש מקום וזמן, אבל זה בכלל בחינה אחרת, וזה משהו אחר לגמרי, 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 לגמרי. גם להגיד שהבורא זה אין מקום. עכשיו אני אחדד יותר מזה. לא רק שמי שחווה מקום בזמן הוא כופר בבורא, אלא כי הוא לא יודע מה זה הבורא. אם היית יודע מה זה הבורא, היית חווה את המציאות כמותו. זה הרעיון של החמישה דברים שנבדל מדרום ומדענו, שאם תיכלל בבורא, יהיה לך אותם, וזהו. אבל לא רק
שמי שחווה מקום בזמן הוא כופר בבורא, אלא גם מי שחווה אין מקום בזמן, גם הוא כופר בבורא. גם הוא כופר בבורא. למה? כי לומר שהבורא הוא מעל הזמן, ולומר שהבורא הוא מעל המקום, גם זה כפירה בבורא. כי צמצמת את הבורא, הגבלת אותו להיות במעל מקום הזמן. הבורא הוא לא מוגבל, הוא החיבור של המקום בזמן, בו זמנית לחיבור של אין מקום בזמן, בו זמנית בשניהם. למרות שמצד אמת גם זה ההגבלה שלו, כי גם להגדיר אותו בצורה כלשהי זה גם ההגבלה שלו. בכל מקרה, הרעיון הוא שכל זמן שיש לאדם שכל אנושי, הוא בעצם כופר. ומצד האמת, מי שרוצה עכשיו את האמת, האמת האמיתית שכולם כופרים וזה בסדר גמור, זה מה שאני מחדש עכשיו. כי העולם לא יכול להתקיים רק באחדות הבורא. כי אם הכל היה אחד, לא היה עולם. והבורא צמצם את השכל שלו, הבורא בכוונה עשה כפירות והפיקורסות כדי שהעולם יהיה קיים. העולם קיים בזכות זה שיש כפירות והפיקורסות. אם לא היה כפירות והפיקורסות, לא היה עולם. כל הקיום של העולם תלוי בכך שיש שכל מצומצם. רק בזכות שאפשר לכפור בבורא, רק בזכות זה העולם קיים. כי אם כולם היו חווים את המילה אני שזה הבורא, אין שום חיות לעולם, אין שום קיום לעולם, אין שום דינמיקה, אין שום דבר. ולכן, זה טוב שיש כפירות אפיקורסות. זאת אומרת, למרות שנכנסתי בכפירות אפיקורסות, אבל זה טוב שיש כפירות אפיקורסות, כי בזכות הכפירות אפיקורסות אפשר לדבר, כי כל דיבור שאנחנו מדברים, כל שכל, כל מחשבה היא כפירה. כי אם אתה חושב על משהו, הוא מצומצם, ואם הוא מצומצם, הוא לא הבורא. אז הרחקת את הבורא למחשבה שלך. בכל מחשבה, בכל רצון, כי הבורא הוא רצון למסור. אם יש לך רצון למשהו, זה כפירה בבורא, צמצמת את הרצון של הבורא. כל רצון, המחשבה, הרגש, פעולה, תנועה, אישות, הכל זה כפירות. ובזכות זה קיים העולם. אלא מה? שכאשר בחינת חווה מחוברת לבחינת אדם, זאת אומרת, כאשר אתה מבין שכל הכפירות והפיקורסות שבעולם זה בכלל שבחים של הבורא, אז ורק אז אתה שולט על מלאכים. אז ורק אז אתה שולט על מלאכים. אבל אם אתה חושב בטעות, אם אתה נצמד למפורסמים של שקר, אם אתה חושב שכשאתה אומר את המילה אני, זה באמת יש אני ולא אני, אם אתה באמת חושב שזה אמיתי, האני והלא אני, אז אתה הולך אחרי המפורסמים של שקר. ולכן רבי נחמן אומר, אתה צריך לדעת ולהכיר את המפורסמים, כי יש מפורסמים שהם בשקר. לדוגמה, השכל של האדם זה מפורסם של שקר, הנשמה של האדם שכולם משבחים אותה היא מפורסם של שקר. כי מצד באמת הנשמה היא בכלל באחדות עם הבורא. אחדות מוחלטת. מה זאת אומרת אחדות מוחלטת? שאין נשמה. אין נשמה. למה אין נשמה? כי יש רק הבורא, אין נשמה. ואם אתה אומר שיש נשמה ויש הבורא, ואתה אומר, כן, הנשמה זה רק חלק מהבורא, אז הפרדת בין הבורא לבין הנשמה, הפרדת בין הבריאה לבין הבורא. אתה שקרן. למה? כי על ידי אמת מכליל את הבריאה בלפני הבריאה, על ידי שקר מפריד את הבריאה מהבורא. בשורה התחתונה, כשבן אדם מחובר למפורסמים של שקר, כשבן אדם מחובר לשכל שלו, לחוקי הלוגיקה, כשבן אדם מחובר לחוכמות שלו, שזה אומר בעצם כולם, כשבן אדם חווה מקום וזמן, הוא בעצם הולך אחרי מפורסמים של שקר. ואני אסביר, מה זה עוד? נחדד את זה מאוד כיוון. כי הישות היחידה שקיימת זה הבורא. הישות היחידה שקיימת זה הבורא. היחיד שקיים. אין עוד מלבדו, ובזה נגמר הדיון. אלא מה? שברגע שאדם חווה את המקום, חווה במרחב מקום, חווה מרחב זמן, הוא בעצם חווה ישות שהיא לא הבורא. הוא בעצם הולך אחרי מפורסם של שקר. כשבן אדם אומר, אני רוצה ללכת לשם. מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, כל הנסיעות של האדם הם פגם האמונה. כי אם אתה עכשיו רוצה לנסוע לאומן בראש השנה לדוגמה, למה אנשים עושים לאומן בראש השנה? כי אין להם אמונה. למרות שבפרספקטיבה מסוימת, כן, יש להם אמונה בסתר, והם רואים את הקדוש ברוך הוא מלובש בצדיק, והם רוצים להתקרב אליו, הם חושבים שהוא אמר, וכולי וכולי, והם עושים לאומן. אבל מצד האמת, אנשים שנוסעים לאומן בראש השנה, זה אנשים שהם אתאיסטים כמו כולם. למה? כי הוא באמת חושב שיש הבדל בין X ל-Y, הוא באמת חושב שיש הבדל בין פה לשם. הוא לא קולט שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, הוא לא קולט את זה. הוא הולך אחרי מפורסם של שקר. מה המפורסם של שקר שאחריו הולך האדם? אז קודם כל, הוא הולך לאומן. אומן זה נקרא מפורסם של שקר. הוא באמת חושב שרבי נחמן זה הגוף שלו. כי אם הוא מבין שרבי נחמן זה השכל שלו, והיה רוצה להיות אצל רבי נחמן בראש השנה, אז הוא היה מליקות המאורן. זה נקרא להיות אצל רבי נחמן בראש השנה. ואני יודע שיש כאלה שיגידו, כן, זה כן פשוטו וכו' וכו'. גם זה נכון, אבל בשורש
אין שום משמעות, גם ברבי נחמן אין שום משמעות, כי גם ליקוטי מורן זה מיותר. צריך להיות בשורש בכלל ללמוד את תורת השם, תורת דתית וסתימה, מה אתה לומד בכלל ליקוטי מורן? אבל בכל מקרה, החוויה של האדם את מרחב המקום, היא עצמה ללכת אחרי מפורסם של שקר. כשאתה אומר, אני רוצה ללכת לשם, אתה בעצם הולך אחרי מפורסם של שקר, אתה בעצם מאמין, אתה בעצם חווה את המרחב המקום, אתה בעצם חווה את מרחב הזמן. זה נקרא שאתה הולך אחרי מפורסם של שקר, כי יש רק הקדוש ברוך הוא. אבל אתה הולך אחרי מפורסמים. מי המפורסמים של שקר הראשונים? הזמן והמקום. הם שני המפורסמים הכי גדולים בעולם. אף אחד לא מטיל פקפוק בקיומם של הזמן והמקום. ומי עוד מפורסם של שקר? הישות של האדם, שומר אני, שומר אני רוצה, שומר אני חושב, שומר אני חושב, אני מרגיש, הרגש זה מפורסם של שקר, המחשבה היא מפורסמת של שקר, הרצון הוא מפורסם של שקר, הישות היא מפורסמת של שקר, כל אלה מפורסם של שקר. ואז כשבן אדם הולך אחרי מפורסם של שקר, אז ברור שהוא לא ישלוט על המלאכים, כי אם אתה אומר אני ואתה חושב שאתה זה הגוף שלך, אז ברור שאתה טיפש מטופש. אבל אם כשאתה אומר אני, אתה חושב שאתה זה הנשמה שלך, אז אתה גם טיפש, אתה גם סובל, כי אתה בעצם אין שום צער. אתה לא קולט שאתה סמיכה לבורא בכבודו ובעצמו, אז ממילא אתה שולט על המלאכים. עכשיו רבי נחמן אומר, אוקיי, זה בעצם כבר היה סוף הסיפור. עכשיו רבי נחמן אומר, אז אתה צריך, כדי לשלוט על המלאכים, אתה צריך לאחוז בשורשי הנשמות, ואתה צריך להיזהר שאתה לא הולך אחרי מפורסם של שקר. עכשיו רבי נחמן אומר, ולהכיר את המפורסמים, את זהו על ידי הזאת, ואני אומר, כל הרבה, איך אני יכול לדעת איזה שכל שלי אמיתי ואיזה שכל זה לא אמיתי? כי יש הרבה אנשים שהם בטוחים, שהם יודעים את האמת. הוא אומר, אני מבין שהכל אחד, הוא בטוח שהוא מבין את האמת. לא נכון. מי שחושב שהכל אחד, הוא גם הוא כופר. כי הבורא, האחדות שלו יותר גדולה מהאחדות שלך בשכל. זאת אומרת, אם בשכל אתה אומרים שהכל אחד, הבורא יותר גדול מזה. אם אתה חושב שאתה יודע את הבורא, אז עדיין לא יודע שום דבר. אם אתה יודע אותו בשכל. מה זה נקרא לדעת אותו לא בשכל, זה סיפור אחר, אבל בוא נתקדם. ולהכיר את המפורסמים וזהו על ידי הזאת, הוא על ידי בניין ירושלים, שהוא בחינת הלב, כי ירושלים בחינת עירה שלם, היינו שלמות העיר עד ליה בלב, כמו שאומרו בוטל לזרן ואחד, דבר המסור ללב, נאמר עובדי הלטח, בינם אומר, אם אתה רוצה לדעת איזה מפורסמים הם על ידי הזאת, ואני כבר חשפתי ואמרתי שכולם זה נקרא על ידי הזאת, חוץ מהבורא כולם זה על ידי הזאת, אבל בוא נלך בתהליך, אם אתה רוצה לדעת איזהו על ידי הזאת, הוא על ידי בניין ירושלים. אתה צריך לבנות את ירושלים. מה זה לבנות את ירושלים? מה זה לא לבנות את ירושלים? יש הרבה אנשים שמפנטזים שירושלים תיבנה. עכשיו הם טיפשים. שירושלים הרשמית תיבנה. עכשיו הם טיפשים. מה תיתן לך שירושלים תיבנה? בסופו של התהליך, אם אתה לא מבין מה זה הבורא, אתה תמשיך לסבול. זה לא עזור לך כלום. אתה יכול לבנות את ירושלים, יכול להקריב קורבנות, יכול להקריב את עצמך לקורבן. איך אתה יכול למות ואתה יכול לחיות, אין את זה שמשמעות, לא שהבנת מה זה הבורא בטוב לך, או שלבנת מה זה הבורא בכלל, זה כל הסיפור כולו, מה זה משנה לך, מי ירושלים או לא ירושלים, מה זה משנה לך? זה עבודת אלילים לכל דבר ועניין, אנשים שחושבים שהם רוצים שיהיה ירושלים בית המקדש כדי להשתחבר עבורה ולהתפלל, הם עובדי אלילים. היה לנו עובדי אלילים, כי במקום להבין שיש רק בורא עולם, ובזה נגמר הדיון, בזה נגמר הרצון, בזה נגמר המחשבות, בזה נגמר כל הסיפור כולו. במקום זה הם אומרים, לא, אני רוצה להתפלל לבורא. מה להתפלל לבורא? איזה בורא? מה אתה מדבר לך? מי אתה שאתה תתפלל לבורא? איפה אתה קיים בכלל שאתה תתפלל לבורא? איך הגעת לזה בכלל? ופה רבי נחמן מכניס היבט פנימי למושג ירושלים. הוא אומר, מה זה בניין ירושלים? ירושלים הכוונה בחינת, שהוא בחינת הלב. ירושלים, מה זה ירושלים? יראה שלם. מה זה נקרא יראה שלם? יראה שלם הכוונה שאין לך יראה. שאתה לא מפחד משום דבר. ממה אתה מפחד? משום דבר. גם לא מהבורא, למרות שרבי נחמן אמר שצריך שיהיה לו יראה שלמה, יראת הרוממות. זה נכון רק בצמצום. גם זה צמצום. כי מצד האמת אתה צריך להיכלל בשורשו, ובשורשו של היראה, הטוב והרע הם אחד, וכאשר הטוב והרע הם אחד, מה שייך להתיירא? מה שייך להתיירא עם הטוב והרע הם אחד בכלל? ומה אתה מתיירא? הרע הוא טוב. ומה אתה מתיירא עם הרע זה טוב בכלל? אך יש שלוש מידות שהם מחריבי ירושלים. דהיינו הלב, דהיינו הלב. היינו שמפסידים היראה החליה בלב. רבי נחמן אומר, יש שלושה דברים בחיים שהם מחריבים את בית המקדש הפנימי של האדם. שהם בעצם מחריבים אצל האדם את החיבור שלו לאחדות ולבורא ולחיבור של הטוב והרע. השלוש מידות הם תאוות ממון ותאוות אכילה ותאוות משגל, שזה תאוות נשים.
כי שלוש מידות אלו הם בלב, ועל כן הם מפסידים את העירה שבלב. בעצם רבי נחמן לקח פה מצד האמת, אם היה ארבע, רבי נחמן אומר ארבע, זה לא משנה, אפשר למצוא גם את האהבה רביעית, אפשר גם למצוא שתי תאוות. ובכל מקרה פה רבי נחמן לקח שלוש תאוות, ושהן בעצם התאוות הכי כלליות בעולם. תאוות אכילה, תאוות כסף ותאוות נשים. רבי נחמן אמר, תדע לך, הרגש שאתה רוצה כסף, הרגש שאתה רוצה אוכל, הרגש שאתה רוצה נשים,